שלום, היום אנחנו נלמד שיעור בסוציולוגיה בנושא תהליך החברות וחשיבותו. שמי שירי דרסינובר, אני מורה לסוציולוגיה בבית ספר קשת ראם בירושלים ומדריכה למדעי החברה. אז בואו נתחיל. בשיעור היום אנחנו נבין מהו תהליך החברות ומה הם מטרותיו. אנחנו נבין שתהליך החברות הוא נוגע בחיים הפרטיים של כל אחד ואחד מאיתנו. אנחנו ננסה לפתח חשיבה ביקורתית כלפי תהליכי החברות שמתרחשים בחברה. ובנוסף, ננסה לזהות את תהליך החברות בקטע או בסרטון. אם כן, מהו תהליך החברות? תהליך החברות הוא תהליך שבו הפרט לומד להיות חבר בחברה, ולומד מהם הערכים והנורמות המקובלים בחברה שבה הוא חי, בתרבות שבה הוא חי. הפרט לומד את התהליך הזה בעצם בכל שלבי החיים, מרגע הלידה ועד סוף חייו. התהליך החברות הזה נמשך מהלידה אל הילדות, נמשך בגיל ההתבגרות, בבגרות ובזקנה. בעצם בכל שלבי החיים נמשך תהליך החברות. המילה חברות היא מהשורש חבר, מהשורש להיות חבר בחברה. מילה נרדפת או מילה לועזית למילה חברות היא סוציאליזציה. אם כך, בתהליך החברות אנחנו רוכשים את הערכים והנורמות שבתרבות שלנו. אנחנו מפנימים את הערכים האלה, והערכים האלה והנורמות הופכים להיות חלק מהזהות שלנו, הזהות המיוחדת שלנו בחברה. תהליך החברות, כיצד הוא מתבצע בעצם? תהליך החברות הוא תהליך של למידה, למידה שהיא לאו דווקא עם ספר ומחברת, כמו שאנחנו לומדים בבית הספר, בכיתה, או עכשיו למידה מרחוק, אלא למידה שיכולה להתבצע על ידי חיקוי, על ידי דרכים אחרות. ומי מעביר לנו את התהליך הזה? התהליך הזה מועבר לנו על ידי גורמים או דמויות שתפקידם להעביר לנו את תהליך החברות, כמו משפחה, בית הספר, אמצעי התקשורת וקבוצת השווים. תהליך החברות מתבצע גם על ידי תהליך של פיקוח חברתי. תהליך של פיקוח חברתי הוא תהליך שבו החברה בעצם מפקחת בדרכים לאו דווקא פורמליות, היא מפקחת על הפרט על מנת שיתנהג בהתאם לנורמות והערכים המקובלים בחברה. הפיקוח הזה נעשה על ידי הסנקציות, שכבר למדנו בעבר מהן סנקציות. הפיקוח מתבצע על ידי הסנקציות הפורמליות, הבלתי פורמליות, החיוביות והשליליות. ובדרך כלל הפרט ירצה להימנע מהסנקציות השליליות וירצה לקבל סנקציות חיוביות על מנת להרגיש חלק מהחברה ומהתרבות שאליה הוא שייך ושבה הוא חי. זאת אומרת, זה תהליך שגם הפרט הוא שותף בתהליך הזה, כי הפרט רוצה לעבור את התהליך הזה על מנת להרגיש נוח בחברה בה הוא חי, וגם החברה יש לה אינטרס שתהליך החברות יתבצע בצורה הטובה ביותר. כדי שיתבצע בצורה הטובה ביותר, כדי שיהיה איזשהו סדר בחברה, כדי שהחברה תוכל להמשיך את הערכים והנורמות שהתחילה בהם. אני מפנה אתכם עכשיו לאיזשהו סרטון שנוגע לטקס ההשבעה בצה"ל בחיל השריון, אז אתם מוזמנים להעתיק את הקישור, להוריד את הקישור ולצפות בסרטון. ובעצם גם טקסים, הם דרך הטקסים בעצם הוא עבר תהליך החברות מדור לדור. ואחד מהטקסים שאתם תוכלו לראות בסרטון הזה הוא טקס השבעה.
אני רוצה שתחשבו רגע, האם מתקיים בסרטון הזה תהליך של חברות? ובעצם תחשבו, האם בכל השלבים השונים האלו של החיים שלנו, כמו מסיבות פורים או עצירות כאלו ואחרות, האם מתרחש איזשהו תהליך של למידה את הנורמות והערכים? אז אם כן, האם התרחש תהליך חברות בטקס ההשבעה? ואכן התקיים תהליך של חברות בטקס ההשבעה, כי בו בעצם מועברים ערכים שמקובלים בחברה, במיוחד בצבא. ערכים של ציות לסמכות, ערכים של צבאיות, ערכים של אהבת המולדת, שמועברים בעצם בטקס ההשבעה, שבו תוכלו לראות את כל החיילים נשבעים אמונים לצה"ל, ורואים את עצמם כחלק מהצבא, ומראים את הנכונות שלהם להתנהג לפי הנורמות ולפי מה שמצופה מהם. אני אתייחס לעוד נקודה, ונשאל את עצמנו, האם תהליך החברות הוא תהליך שמתרחש בכל התרבויות באופן זהה, או שתהליך החברות הוא מיוחד לכל חברה וחברה? האם התהליך הזה הוא אחיד, הוא מתקיים באותה צורה, או שעל פי הנורמות והערכים בכל חברה בעצם מתרחש תהליך חברות שונה? ואנחנו נרצה לשאול את עצמנו, מהו תהליך החברות בישראל, ומה מיוחד בתהליך החברות בישראל? אלו ערכים מועברים דווקא בישראל ולא במקום אחר בתהליך החברות. וכיצד הם מועברים? האם יש פיקוח חברתי? האם יש תהליך למידה שהוא ארוך יותר? למשל, בנושא של גיוס לצבא, אנחנו רואים שהתהליך חברות לגיוס לצבא הוא לא מיידי. התהליך החברות הוא תהליך שנמשך, דיברנו על זה, לאורך כל החיים. אז כך גם בגיוס לצה"ל, החברות לגיוס לצה"ל נמשכת בילדות, בגיל ההתבגרות, עד גיל ה-18, שזה הגיל שבו מתגייסים לצבא. אפשר לראות גם בחגיגות הפורים, שעכשיו לא מזמן חגגנו את החג הפורים, שבו גם מתרחש תהליך חברות. אם נראה את התחפושות, נוכל לראות תחפושות של חיילים, שוטרים וכולי, שגם הם עושות איזושהי הכנה לקראת הגיוס שיבוא בהמשך לצבא. זאת אומרת, התהליך החברות הוא לא תהליך חד פעמי, אלא הוא תהליך שמתמשך. לאחר מכן גם בבתי הספר, אני מניחה שאתם גם חוויתם תהליך חברות לקראת הצבא, בזה שמגיעים אליכם חיילים, מעבירים לכם מורשת קרב, מסבירים לכם, ובעצם מכינים אתכם לקראת הצבא. אז התהליך הזה, תהליך החברות, הוא תהליך מתמשך על מנת שאנשים יתנהגו לפי הנורמות והערכים ולא תהיה סטייה גדולה מהנורמות. על מנת שכולם באמת יתנהגו על פי הכללים והערכים המצופים מהם. אנחנו נסיים בזה שנאמר שתהליך החברות הוא שוב מלשון חבר, ותהליך שבו הפרט הוא רוצה להשתייך, הוא לומד להשתייך לחברה, לומד מה מצופה ממנו, וגם החברה היא זו שעושה את זה. זה תהליך שגם הפרט הוא לוקח בו חלק, וגם החברה. ונתראה בשיעור הבא, כאשר נתייחס לנקודות שמצוינות כאן בשקף, מהו תהליך החברות בישראל, ומה המטרות של תהליך החברות. תודה רבה. תודה שהשתתפתם.